העצלות יכולה לגרום לאדם שטויות והבלים מפה ועד אחר כך. לפעמים אדם מתעצל לעשות משהו, אז הוא מורח את עצמו בשקרים, כל מיני תירוצים. תכלס, מאחורי זה מה מתחבא? שקר. אתה משקר את עצמך. תראה, לא אכלתי, את מי אתה משקר? תגיד לי. אם ראית גנב ותירץ עמו, כך כתוב בתהילים, אם ראית גנב, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי? ותישא בריתי על יפיך. אם ראית גנב ותירץ עמו, ואם מנאפים חנקך, נכון? מה זה אם ראית גנב ותירץ עמו? כל גנב תירוצו עמו. יש לו תמיד תירוץ. למה גנבת? שלמת הכנסה, אחי, מה? מצב קשה. מה, למה גנבת? אחי, מתן בסתר, הכפה אף, אני מזכה אותו, מה? קום ש... הוא דואג עכשיו לאשתי ולילדים, מה, לא, זה לא מצווה? אני פלל עליו שהשם יצליח אותו. זה גנב אדמו"ר. זה אין דברים כאלה. אבל אתה שקרן, כי אסור לגנוב. אז מה אתה מורח את זה בתירוצים? העצלות של האדם לפעמים לעשות מצוות זה תירוצים. אתה שקרן. תשמעתי מישהו סיפר לי שמה שעבר סיפור, אהבתי אותו. תשמעו כמו אמיתי. אולי איזה אחד עצלן, עצלן מת. לא זז. הוא יכול לשבת 20 שעות לא לזוז. לא לזוז. יום אחד הוא הלך, לא יודע איך זה קרה לו, אבל מישהו שיגע אותו, בוא לים, בוא לבריכה, בוא לבריכה, עזוב אותי, איזה בריכה אתה, משהו גם בסוף בא לקח אותו בתנאי שתיקח אותי עם האוטו ותוריד אותי קרוב, שאני לא אלך הרבה, בקיצור, הגיע לבריכה, קפץ למים, מה עשה? שחיית גב, הוא שוכב. נרדם במים. גם שם הוא יושן עם הבון הזה. פתאום מישהו קפץ למים, התחיל לטבוע. טובע, בולע חצי, בלע חצי בריכה. לא יודע, ברך ברכת המזון, ברך דיין האמת, מה יברך? הוא עושה ככה, פתאום מרגיש רגל. בואי למה אתה מעיר אותי, המעבון? לא מעיר אותך. ואתה הצלת אותי, הוא אומר לו. אתה הצלת אותי. אחרי שאני חייב לך את החיים שלי. אומר לו, אתה חייב לי כלום, לך, אתה מפריע לי לישון, עזוב אותי. אני רוצה לקנות לך מתנה. אל תקנה לי כלום, לך מפה, אתה לא מבין, עזוב אותי, לא מכיר אותך, לא ידעתי שתפסת לי את הרגל. ובכלל אני מרקוס עליך שתפסת לי את הרגל, חבל שלא מת איתה, אתה הפסחת לי לישון. היית מת על קדושת שמי. מי אתה בכלל, אתה מפריע לי לישון, אתה משוגע? אני אקנה לך מתנה. הוא אומר לך, לך, אדוני, לך. לא, אני חייב לקנות לך מתנה. אני משגע אותו, אומר, בואי נו, אתה רוצה לרדת? אתה יודע מה תקנה לי מתנה? מה אתה רוצה? אבל אתה תבין מה שאני רוצה? אומר לו, כן. אני רוצה סוס. בסולם וצפרדע. אולי זה משוגע לגמרי, זה סוס בסולם וצפרדע. סוס. למה אתה צריך את זה? הנה עוד פעם הוא משגע אותי. אמרתי לך, תן לי לישון. עכשיו אתה רוצה לשגע אותי? לך! טוב, אני אומר לך ותעזוב אותי. תביא לי את זה או לא? תביא לי. תראה, סוס. אני מאוד עצלן ללכת. אני יושב על הסוס. אבל סולם, אתה יודע, אני מאוד עצלן. איך אני אעלה עליו? זה סולם. אמר לו, טוב, אבל שמה צפרדע. אומר לו, מה אתה חושב שאני אעשה ככה כל הדרך? אז יתעשה. כל הדרך, ו... עצלן, מת. אתה רוצה להיות עצלן? תהיה עצלן. אין משהו שיכול להוביל את האדם בחיים שלו יותר מאשר השקר לעצלות הכי גדולה בעולם. השקר מוביל אותך לעצלות. תפסיק לשקר. אתה עצלן, אז אתה משקר. לא! לא!